בשנה הקרובה בעצם אנחנו נמצאים באיזשהו סימן שאלה לגבי הצלחת האסטרטגיה. החברה בעצם עשתה עבודה מאוד רבה על מנת להיות יותר תחרותית מול המתחרות בשוק הדיסקאונט. עכשיו צריכים לראות אם זה מצליח. היא מאוד הגדילה את הפעילות של המותג הפרטי, אנחנו ראינו את זה בשוק החלב, וגם זה קורה בשוק הבשר הטרי, ועכשיו צריכים לראות אם זה מצליח. אם זה מצליח, החברה תצליח להגדיל את הנתח שוק, ותוכל לאושש ולשפר את הרווחיות שלה, שבשנים האחרונות מאוד נפגעה. הזדמנות נוספת זה בעצם ההזדמנות שנוצרה בעקבות ההיחלשות של מגה. מגה השנה נקלע למשבר די קשה, ורואים שהיא סוגרת או מוכרת סניפים. וזה מאפשר לשופרסל להגדיל את הנתח שוק ולשפר את מעמדה יחסית למתחרה הגדולה שלה.